שאלה ראשונה. מתי נודע לכם על הגירוש? היו שמועות כל הזמן בבית שיבואו לקחת אותנו. וחוץ מזה שגם הרגשנו את האנטישמיות מכל החברים שעזבו אותנו, הגויים, שהיו משחקים איתנו ופתאום לא היו מוכנים לשחק איתנו וקראו לנו ג'יט, ג'יט, ג'יט. ורק בגלל זה שזרקו אותנו מבית הספר, ידענו שלוקחים את הילדים, מגרשים את היהודים. אני הייתי בסך הכל ילדה בת 9. והזיכרונות שלי זה של ילדה בת 9. על הגירוש נודע לנו 3 ימים לפני שגורשנו. אמרו לנו, אתם צריכים להכין צידה לדרך. ל3-4 ימים. אתם תחזרו עוד מעט הביתה, אין צורך אפילו לסגור את הדלתות. ידענו שזה יבוא, זאת לא הייתה הפתעה. הקהילה היהודית קיבלה את הפקודות מהגרמנים, והיו צריכים להרכיב את השמות של היהודים שיגורשו בעצמם. ואז שלחו לאלה שברשימה שליח עם פתק, עליו כתוב, אתם נכללים בטרנספורט. נתנו לזה שם בגטו, מין, את יודעת, הבדיקות השחורות, הזמנה לחתונה, קראו לזה. כזה הגלויה, כתוב בשחור מודפס, לופיע פה. הפחד והאיום היה נוראי, מכיוון שידענו דבר אחד, כל אלה שכבר נסעו, קיבלו אדמה בלעה אותם. איש לא קיבל הודעה לאן הגיעו, מה נשמע, מה יש. איך התכוננתם לקראת הגירוש? מכיוון שההורים היו מודעים לזה שייתכן ויבואו לקחת אותנו, הייתה כבר בעצם לא מזוודה, אלא איזה קיטבק כזה מוכן. גיליתי שכל ערב ההורים שלי שמים מזוודה ליד המיטה. אמרו לי, אולי אנחנו ניסע מתי שהוא נצטרך לנסוע. אז אנחנו מכינים מזוודה, כי לא יודעים בדיוק באיזה שעה הרכבת תצא. ואנחנו כבר ידענו מאנשים קודמים מה, איך להתכונן. מותר לכם לקחת מטען של 50 קילוגרם בדיוק, והייתה רשימה של דברים שאסורים לקחת. כל אחת מאיתנו מזוודה אחת ותרמיל, והקפדנו שזה יהיה על הגרם. לא ישקול יותר מזה, כי אז לא היו מעבירים את זה. אמא תפרה תרמילים לכל ילד, לפי הגיל. אני כמובן רציתי, לי היה חשוב להכניס את הבובה ואת הספר, מחברת. אמא אמרה לי, לא, זה לא הזמן לזה ילדתי, והיא הכניסה לתרמיל מה שהיא הבינה שצריך להכניס. בגדים, וכל פעם שוקלים, מחליפים ושוקלים. איזה סמיכה. הסמיכת פוך זה שם חיוני בחורף, אבל היא שוקלת והיא גדולה. אז זה לא טוב. ואנחנו גם התלבשנו בכמה שכבות, משום שזה לא שקל, זה היה נוסף. מה שעלינו לא נחשב בתוך 50 קילוגרם. כל מה שהיה עוד דברי ערך עלינו היה לבוא, שמנו על עצמנו. כל אחד שיהיה לו משהו, אולי יצטרך הוא ימכור את זה, הוא יוכל להשיג אוכל, אולי יציל את עצמו. אני זוכר שהגיעו אלינו ואמרו לנו, יש לכם שעה אחת להתכונן. מה זה התכוננו? תמסרו את כל הכסף, אתם לא זקוקים לכסף, הכל משולם שם. תתנו את כל התכשיטים, כל מה שיש לכם, אתם לא צריכים לקחת אוכל, אתם הכל תקבלו, תיקו מעט בגדים, לא צריך הרבה בגדים, רק לחורף. לא לקחנו מהבית שום דבר. רק את הזיכרונות, כי לקחו לנו את הכל. האם ידעתם לאן שולחים אתכם? ההורים לא סיפרו שום דבר. הצליחו איכשהו לשמור את הדברים האלה כדי שאנחנו לא נהיה
בפחד מתמיד. זו הייתה הבעיה של הפחד, כי לא ידענו לאן נוסעים ומה יהיה. הם אמרו שנוסעים לחוות הקלעיות. היה קשה להאמין בזה. אבל אולי, אדם תמיד מקווה. תוכלי לתאר את חוויית הגירוש מהבית? זה היה מאוד עצוב. היה מאוד עצוב ומאוד מבלבל. אמא הכינה בדיוק ארוחת בוקר, לא הספקנו לאכול אותה. התחילו לצעוק, לצאת, לצאת מהבתים, לא צריך לסגור את הדלת. הגויים עמדו לצידי הדרך ואמרו, מעכשיו אנחנו נאכל את השמנת ואת החמאה. היהודים לא יהיו כבר יותר פה. באותו יום מוקדם בבוקר שמענו ברמקולים, כל המשפחות לרדת, לא לקחת שום דבר איתנו. זה סימן לא טוב, כי אם נוסעים לעבודה, אז אומרים לקחת נעליים, בגדים קצת. מי שלא יורד, הם יבדקו בבדירות ויורים בו, וזה האמנו, זה לא היה. אם לא היה חבלה לכדור באותו רגע, אז יורים. אספו את כולם, אבא שלי כבר לא היה איתנו, הוא היה במחנה עבודה איפשהו. ואז לקחו אותנו לבית שהיה בדלת הכניסה של המבנה, טלאי צהוב, ושאלת את אמא, מה זה? כי עוד לא היה לנו טלאי צהוב. ואז אמא אמרה, זה סימן שפה גרים אנשים הכי טובים. לקחו אותנו לבית הכנסת, בבית הכנסת היו כ-500 יהודים, כולם בכו והתפללו, אף אחד לא ידע לאן לוקים אותנו, מה קורה איתנו. רק אחרי איזה שעתיים הודיעו, אל תיקחו את החפצים כי אין מקום במסעית, ועלינו למסעית ולקחו אותנו למחנה שהיה בתוך סלובקיה שבשמו סרד. דרבנו אותנו כל הזמן ללכת, ללכת, ללכת. כמובן לא התרחצנו לאורך כל הדרך, זה היה 3 חודשים, אז בדרך כבר התחילו גם קינים. אני זוכרת שהכנסתי יד פה, הייתי מוציאה חופן עם קינים, הייתי זורקת את זה לחול. לא היה אוכל בדרך חוץ מה שאמא הכינה. בהתחלה זה היה בסדר, כן? שבוע בערך, שבועיים האוכל הספיק, אבל אחרי זה, זה היה ממש נורא. ואם מצאנו באיזשהו מקום איזה סלק בתוך האדמה או איזה כלח תירס, התחלקנו בגרגירים. מי שקל כוחותיו ולא יכול היה כבר ללכת, ירו בו, פשוט ירו בו. במשך ההליכה לגטו ראיתי גופות, לא ידעתי שהן גופות. מה אני ילדה קטנה, אני יודעת מה זה גופה. וזו פעם ראשונה בחיים שלי שראיתי מתים. בגיל 9 לראות מתים, זה דבר שלא ישכח. שאלתי אמא מה זה? אמא אמרה, זה בובות מחלון ראווה שנפלו. תמיד הייתה לאמא שלי תשובה, מה שהתאים לילדה קטנה. שני ילדים יותר קטנים ממני, 7 ו-5, משהו כזה, בתוך השיחים, התחילו לבכות, תקחו אותנו לאמא ולאבא, תנו לנו משהו לאכול. ואסור היה לסתות מהשיירה, מי שסתה מהשיירה ירו בו. אז הילדים נשארו שם. אני בהמשך הדרך שאלתי את האמא שלי, אם אני לא אוכל להמשיך ללכת, גם אותי תשאירי לצד הדרך. כמובן שאמא עודדה אותי, לקחה אותי על הידיים ואמרה לי, לא, זה נשמור עלייך ותוכלי ללכת. זה נחרט לי במוח ואני לא יכולה לשכוח את זה. את זוכרת, הגיבו ההורים לגירוש. מה שהם חוו, זה רק הם יכלו להרגיש, כן? ברור שלהם היה קשה, הרבה יותר קשה מה של הילדים. ההורים היו מוללים. הם הבינו את מה שקורה. אני לא הבנתי. כן, אני זוכרת, בדאגה רבה. דאגה איומה ופחד היום מה יהיה. ואם נשאר, הדאגה הקרית הייתה שנשאר ביחד. הם פחדו.
אבל לא הראו את זה לי. ומאחר שאמא שלי הייתה אישה מאוד מגוננת, כל פעם ששאלתי איפה זה, איפה הרדיו, איפה התמונות, איפה הפעמותים, תמיד הייתה לה תשובה. פעם זה נלקח לניקוי, פעם זה בתיקון, אף פעם לא משהו שיפחיד אותי. שאם התעייפנו, לקחו אותנו על הידיים, לקחו אותנו על הכתף, גם הם היו עייפים, אז ככה רק למראית עין, להרגיע אותנו קצת, וההורים לקחו איתם גם קוביות סוכר, נתנו לנו מדי פעם קוביית סוכר. זכור לי משפט שאמי אמרה, כמה שהוא היה נכון והיה מוזר. אחרי השפרה היא אמרה, ברוך השם שאבא מת. היא כל כך צדקה, אבל מי אומר דבר כזה, ברוך השם שאבא שלי מת. האם חשבתם שתחזרו הביתה? אני לא חשבתי, אבל נשארנו בחיים. לא חשבנו שנחזור הביתה, מכיוון שהמחנה היה כל כך שמור מסביב, עם גדרות מחושמלים ושמירה של צבא ושמירה של קפו וכל מיני אנשים יהודים, שזה היה תפקיד שלהם. האמת היא שאני אף פעם לא חשבתי שזה הסוף. לא הייתה לי מחשבה שזה הסוף. אבל הייתה לנו תקווה שזה ייגמר. בוודאי. אופטימיות אצל אמא שלי כל החיים. אנחנו ננצל, אנחנו נשאר בחיים, אנחנו נחזור, אנחנו נפגוש את אבא. תמיד חשבנו, אז מלחמה עוד מעט תיגמר, עוד מעט תיגמר. לא יכולה לי... גרמניה לא יכולה לנצח. מחכים לסוף המלחמה כדי שנשתחרר מהזוועה, זה היה מההתחלה. מההתחלה וגם במשך השהות בגטו ויותר מאוחר גם במחנות אחרים. בסוף אמרנו, בשנה הבאה בירושלים הבנויה, זה היה קצת חלום. זה לא נראה לנו טבעי, בשנה הבאה בירושלים, איך עושים דבר כזה? ואני רק רוצה לציין שבשנה הבאה, כשהגיעה השנה הבאה, אני כבר הייתי בדרך לארץ ישראל עם יין בדרך לירושלים.